ואם אפשר עם חיוך. מועצה אזורית הר חברון עוברת בתקופה האחרונה מהפכה של ממש. חלק מהדגלים שאותם הנפנו למעלה זה הפתיחות, זה יחסי הציבור, זה להראות את הפנים האחרות והיפות של הר חברון. שנים שנים זכינו לבנות את הר חברון, לחצוב בהר, לבנות באבן, אבל הייתה חסרה הנשמה היתרה. וכשהחלטנו לבנות את מבנה המועצה, הנשמה היתרה הייתה תערוכת האומנים שתלווה את המבנה. והיום הגענו לשיא חדש, כאן בבית הנשיא, מוצגים בעצם מספר תמונות בתערוכה קבועה שתהיה פה עד הקיץ. למי שיש לב להקשיב, בהר חברון יש לב מיוחד שפועם בתוכו. יש שקט גדול, אבל השקט הזה הוא בעצם הוא נורא נורא רועש. אחרי שעברנו דירה, תמיד חיפשתי חזרה את השורשים של הר חברון. זו זכות גדולה לאומני הר חברון, זו זכות גדולה בכלל לאוכלוסייה של הר חברון. שאנחנו מצליחים להגיע לבמה כזאת. בנפש שלי יש הרים ויש פרחים ויש עצים, יש הרים, יש גאיות, יש שמיים, יש אור, יש חושך, והנפש הפנימית היא אינסופית, פורצת גבולות. תענוג לקבל את פניכם כאומנים אשר עושים את אומנותם במקום שהוא כל כך קשור להיסטוריה של עמנו ודורותיו. התערוכה הזאת יצאה בזמן של 35 שנה להר חברון, הר שהתחיל מכמה קרוונים בכל יישוב, וברוך השם הולך ומתפתח וגדל, אז גם הרוח הולכת וגדלה.